ואתה יודע כמו סלי. אנחנו בפרשיות אחרי מות קדושים, תשע"ט. אמנם השנה הפרשיות לא מחוברות, אבל כיוון שלא דיברנו בפרשת אחרי מות, אז נדבר גם עליה. בעניין שהוא משותף לפרשת אחרי מות וגם פרשת קדושים. בקיצור נמרץ, ענייני הפרשיות האלה, פרשת אחרי מות פותחת בעבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים וחובת הציבור ביום הזה. זה פרק ט"ז. הפרק השני מדבר בעניין איסור שחוטים לשחוט מחוץ למקדש. ופרק י"ח מדבר צווה שלא לעשות כמעשה ארץ מצרים, כמעשה ארץ כנען ולא בחוקותיהם, אלא לעשות את משפטי השם וללכת בחוקותיו. אחר כך מביא רשימת איסורי ביאה, הרוב מהם זה העריות. ובסוף הפרק הזה הוא אומר, מזהיר, מה עלולה להיות התוצאה של הסחפות אחרי מעשים רעים כאלה. זה עד כאן פרשת אחרי מות. בפרשת קדושים יש אמירה כללית לכל עדת בני ישראל, קדושים תהיו כקדוש אני השם אלוהיכם. לאחר מכן באה רשימה ארוכה של ציוויים מאת השם, מהם ציוויים שנאמרו בעשרת הדיברות, מהם חוקות, מהם משפטים. זה תוכנו של הפרק הראשון בפרשת קדושים, פרק י"ט. ופרק כ' הוא הפרק השני והאחרון בפרשת קדושים, וזה העונשים שיש להטיל על העוברים, על העניינים החשובים שנזכרו לאל, דהיינו גם בפרשת אחרי מות וגם בפרשת קדושים. אנחנו נעסוק בדבר שהוא משותף לשתי הפרשיות, וזה עניין איסורי הביאה שנזכר, האיסורים נזכרו בפרשת אחרי מות, פרק י"ח, והעונשים שיש להטיל על העבריינים בפרק כ', דהיינו בפרשת קדושים. טוב, ננסה לראות קודם כל מהם האיסורים האלה. אנחנו מדברים רק על איסורי הביאה. יש בפרשת אחרי מות, בפרק י"ח, נאמר גם איזשהו איסור כללי של לא ללכת בחוקות הגויים ולא לעשות כמעשיהם. אנחנו מדברים על מה שבא מפורט אחר כך, איסורי הביאה, שרובם, כמו שאמרנו, זה ענייני העריות, גילוי העריות. אז בואו נראה קודם כל מהם האיסורים שנזכרו בפרק י"ח. זה מתחיל בפסוק ו' בפרק י"ח. אולי נקרא במהירות את הפסוקים האלה ואחר כך נאמר אותם בקיצור, את התמצית. איש איש אל כל שאר בשרו לא תקרבו לגלות ערווה, אני אדוני. ערוות אביך וערוות אמך לא תגלה, אמך היא לא תגלה ערוותה. ערוות אשת אביך לא תגלה, ערוות אביך היא. ערוות אחותך בת אביך או בת אמך. מולדת בית או מולדת חוץ לא תגלה ערוותן. ערוות בת בנך או בת בתך מולדת חוץ לא תגלה ערוותן. ערוות בת בנך או בת בתך לא תגלה ערוותן, כי ערוותך הנה. ערוות בת אשת אביך, מולדת אביך אחותך היא, לא תגלה ערוותה. ערוות אחות אביך לא תגלה שאר אביך היא. ערוות אחות אמך לא תגלה כי שאר אמך היא. ערוות אחי אביך, אחי אביך לא תגלה אל אשתו לא תקרב דודתך היא. ערוות כלתך לא תגלה אשת בנך היא, לא תגלה ערוותה. ערוות אשת אחיך לא תגלה ערוות אחיך היא. ערוות אישה וביתה לא תגלה את בת בנה ואת בת ביתה לא תיקח לגלות ערוותה שערה הנה זימה היא. ואישה אל אחותה לא תיקח לצרור לגלות ערוותה עליה בחייה. ואלישע בנידת תומתה לא תקרב לגלות ערוותה. הפסוקים האלה כולם, צד השווה בכולם, נאמר בהם לא לגלות ערווה. ועליהם נאמר בראש הדברים, איש איש אל כל שאר בשרו לא תקרבו לגלות ערווה. זאת אומרת שהעניין הזה, השם הזה גילוי ערווה,
הוא שם לאיסורי ביאה אצל שאר בשר. זאת אומרת, האנשים הקרובים, הנשים הקרובות. כולם, כל הרשימה פה, זה נשים קרובות. חלק מהם זה קרובות משפחה, חלק מהם זה קרובות על ידי חיתון, שהוא מתחתן מישהי. וגם הדגומה האחרונה, או האיסור האחרון, ואישה בנידת תאומתה לא תקרב, מדובר כמובן באשתו. כי האדם לא, התורה לא מתירה לאדם לבוא על מישהי, אלא אם כן היא אשתו. אז מדובר פה באשתו גם. אז לכולם נאמר גילוי ערווה. מה שלא נאמר באיסורים הבאים. אז כבר נוכל לומר שהמונח הזה, גילוי ערווה, בתורה מיוחד לשאר בשר. בסדר? איזה דבר שנקרא גילוי עריות אצל חכמים והוא לא כלול ברשימה הזאת? למשל, דבר מאוד מפורסם, אשת איש. אשת איש לפי לשון התורה זה לא גילוי ערווה. אין איזה נפקא מינה הלכתית. אני מדבר עכשיו מבחינת הסמנטיקה של התורה. התורה לא קוראת לזה גילוי ערווה, לבוא על אשת איש, היא קוראת לזה ניאוף. עשרת הדיברות, לא תינה. אז מלבד אלה שנזכרו כאן, שזה כולם גילוי ערווה, וזה כולם בשאר בשר, יש עכשיו עוד כמה איסורים. נקרא אותם גם כן. פסוק כף. ואלה שתמיתך לא תיתן שחובתך לזר לתומה בה. וזרחה לא תיתן להעביר למולך ולא תחלל את שם אלוהיך, אני אדוני. ואת זכר לא תשכב משכבי אישה, תועבה היא. ובכל בהמה לא תיתן שחובתך לתומה בה. ואישה לא תעמוד לפני בהמה לרבעה. תבל הוא. בזה הסתיימו איסורי הביאה. מה שיוצא פה דופן, במבט ראשון. באמצע עבודה זרה. מזרחה לא תיתן להעביר למולך, מה זה קשור? זה לא קשור. לעניין של איסורי ביאה. כן, יש לנו פה ארבע קטגוריות, כן, אחד אשת איש, השני להעביר מהזרע למולך, הדבר השלישי זכר, הדבר הרביעי בהמה, בהמה יש שני מקרים, כן, איש ואישה. טוב, אז יש לנו פה ברשימת האיסורים, שקראנו לזה איסורי ביאה, יש לנו מה שנקרא גילויי ערווה, ויש לנו עוד ארבע שהם דברים אחרים. והיותר נפוץ ביניהם זה הניאוף, אשת איש. שהיום בהרבה חברות בכלל לא נחשב, לא רק שלא נחשב עבירה, אלא זה אפילו ספורט כזה נהיה. זה דבר לגיטימי. זה תלוי, דבר שתלוי בהסכמה של אנשים. אם אנחנו מסכימים, אז בסדר, יעשו. וזה לא אסור בחוק, אפילו בחוק של מדינת ישראל, לבוש את החוק הישראלי, זה ממש חרפה שהדבר הזה לא אסור בחוק. מותר לאדם לבוא על אשת איש, לא יעשו לו שום דבר, בלבד שזה אנשים מבוגרים שניהם ובהסכמת שניהם נעשה הדבר. לא, אבל אם לא היה בהסכמה, בהסכמה. אז יהיה בעיות עם הבעל. אבל זה לא אסור בחוק? לא אסור בחוק. טוב. מה, צריך מילה אחת לגבי מה שנראה פה יוצא דופן, מזרחה לא תיתן להעביר למולך. כיוון שהזמן שלנו קצר, לא נוכח את זה, אבל זה ברור מהמקרא, שהעברת זרע למולך גם היא בעל ידי איסורי ביאה. זאת אומרת, היו נשים הולכות לעבודת המולך ונבעלות שם במקדש או חצה בזה, נבעלות שם למישהו ונולד להם בן, ואת הבן הזה או את הזרע הזה היו מעבירים למולך. זאת אומרת, היו מעבירים אותו באש למולך. זה היה קורבן למולך. את מה? את הזרע? את מי שנולד. הוא נולד למות. אולי חלק מהם היו ממיתים, חלק לא, אבל כל פנים זה נקרא להעביר זרע למולך. זה הראיה מזה מספר יחזקאל, הראיה ברורה, אין זמן לאורך. איפה יחזקאל? אז גם זה איסורי ביאה. איפה יחזקאל? פרק כ"ג. טוב.
כן, אז כל הדברים האלה זה איסורי ביאה. חלק מהם איסורי ביאה על ידי בני אדם, חלק מהם איסורי ביאה על ידי בהמות. זאת אומרת, עם בהמה או על ידי בהמה. אם האישה עומדת לפני בהמה, לרבעה. אנחנו רואים פה מתוך השמות השונים שהתורה קוראת לדברים האלה שהטעמים הם שונים. לקבוצה הראשונה הגדולה היא קוראת גילוי ערווה, ולאחרים זה נקרא שמות אחרים, כמו למשל כתוב תועבה, כתוב טומאה. אז צריך להבין שיש פה טעמים שונים. אנחנו רואים, אולי נדבר קצת על העניין הזה של גילוי ערווה. אם העניין של גילוי הערווה, או השם הזה גילוי ערווה, הוא מצביע על איזשהו טעם, אז יש לראות מהו הטעם של הדבר הזה, או בכלל מהם הטעמים. לפני שנראה את הטעמים, אנחנו נראה גם את העונשים. העונשים, כמו שאמרנו, נאמרו בפרשת קדושים. והעבירות שם מסודרות בסדר אחר. בפרשתנו הסדר של העבירות היו לפי סדר קרבה משפחתית, ולכן שם בראש כולם את האמא או אשת האב, ובסוף הוא שם את הדברים שהם על ידי חיתון, כמו למשל לא לקחת שתי אחיות או אישה וביתה, ובסוף הנידה. הסדר בפרשת קדושים, סדר אנשים, הוא לפי סדר אחר. כנראה הסדר הוא לפי חומרת המעשה ושכיחותו. לכן נראה שם, תראו ש... כמה זה שכיח. אז לכן לפי זה יוצא שדבר שהוא לא שכח, למשל בהמה, זה לא יבוא מיד בהתחלה. זה לא בא בהתחלה. מה שבא בהתחלה שם דווקא זה היה ניאוף. ואיש אשר ינאף את אשת איש, אשר ינאף את אשת רעהו, מות יומת, הנואף והנואף. זה הדבר הראשון שנזכר שם בפרק כ', פסוק י'. אז הניאוף זה הדבר היותר שכיח, אבל זה גם דבר חמור. לבוא על אשת איש זה דבר חמור, שהרי זה נזכר בעשרת הדיברות. בעשרת הדיברות התורה מצאה לנכון לכתוב את הדבר היותר חמור שיש בעניינים האלה של איסורי ביאה, וזה דבר שאסור גם לגויים. כן, אחת מהראיות שאסורות לגויים זה אשת איש. זה גם הדבר שכיח יותר, שאנשים עוברים עליו. ולאחר מכן מדבר על אשת אביו, ועוד מקרים של אשת, כמו קלתו, אשת אחיו. אחר כך מדבר על ישכב את זכר, משכב אישה. למה? כי זה דבר חמור. אמנם לא שם אותו בהתחלה, למרות שזה העונש שלו חמור ביותר, זה סקילה. כאילו שזה דבר לא כל כך שכיח. אולי גם לא היה כל כך, זה מדורה בגלל מה שמצוי או לא? זהו, שכיחות, כן. אז יש מהדברים שנזכרו בפרשת החרימות שלא נזכרו בפרשת קדושים. למשל, לא כתוב העונש של מי שלוקח שתי אחיות. אז יש מהמפרשים שאמרו שהוא לא כתב את זה שום כבוד ליעקב אבינו שלוקח שתי אחיות. וגם לגבי מי שלוקח את זונתו, שינה את הלשון. כי משה. כן, אמרם לקח את דודתו. לקח את דודתו. כל פנים, העונשים שניתנו לעוברי העבירה, לאיסורי הביאה, מה שכתוב בפרשת קדושים, הם בראש העונשי מוות, ארבעה סוגים. המקום שכתוב מות יומת, זה, לאחר שלא נתפרש, אז סתם זה העונש היותר חמור, היותר קל. לאחר שלא פרש שזה עונש זה, אז אנחנו נותנים את העונש היותר קל, עונש מוות היותר קל, וזה חניק. גם כתוב סקילה,
כתוב דמיהם בם, סקילה, שריפה, למשל מי שלוקח את אישה ואת אימה, שריפה, שריפה זה לא ששורפים אותם לגמרי בית, אלא כוונה ששופכים לתוך גרונו משהו רותח, שהוא מת. ויש גם הרג וסייף, זה על ידי בהמה. מלבד האנשים האלה, שזה אנשים מיטת בדין, יש גם עונש קראת שכתוב כאן. כתוב כאן, ערירים ימותו, זאת אומרת, ימותו בלא זרע, זאת אומרת, אם הייתה כוונתם להוליד זרע, אז הם ימותו ערירים. וגם כתוב, עוונם יישאו, עוונם יישאו. עוונם יישאו זה, לא כתוב בדיוק מה זה עוונם יישאו, אבל יש להם איזה עוון. חכמים פרשו, חלקם פרשו שעוונם יישאו ו... וקראת זה היינו אח, או זה וערירים זה היינו אח. על כל פנים, נאמרו פה שבעה סוגי אנשים. לפי דרגות החומרה של הדברים, ולאו דווקא לפי חומרתם. למשל, כאן דוגמה שהעונש הוא חמור, אבל זה העבירה פחות חמורה. למשל, מי שבא על נערה מאורסה, שזה אשת איש, עדיין לא נשואה אליו. העונש של הסקילה, ומי שבא על אשת איש, כבר נשואה אליו, העונש שלו חנק. למה זה? משום שאנשים פחות חוששים לבוא על נערה מאורסה מאשר על אשת איש. כי אשת איש יבוא הבעל ויודע מה יעשה. אז לכן התורה שמה עונש חמור כדי להרחיק את האדם מן העבירה. זאת אומרת שהעונש הוא לא הולך תמיד בהתאם לחומרת העבירה, אלא מסיבות נוספות, כמו שהרמב״ם פרש בפרקים של טעמי המצוות במורה בחלק השלישי. טוב. עכשיו נראה, ננסות להבין טעמים של כל העניינים האלה. אז אמרנו שהקבוצה הראשונה והגדולה ביותר, שכוללת כמעט 20 מקרים של גילוי ערווה, ושזה שאר בשר, וכולם הם, בכולם נאמר גילוי ערווה. זאת אומרת שגילוי הערווה זה האבון, זה בעצם ה... כן. אבל מה זה גילוי ערווה? גילוי ערווה זאת אומרת לגלות משהו שהיה מוסתר. בכל מקום, גילוי ערווה זה לא רק לגבי משהו פיזי, אלא זה גם לגבי, זה שם לגילוי סוד, גילוי דבר שהוא היה מוסתר. למשל, אומר יוסף לאחיו, לראות את ערוות הארץ באתם. לגלות ערוות הארץ. כוונה שבאים לגלות איזשהו דבר שהוא מוסתר. אז שנאמר בתורה לא לגלות ערוות מישהו, למה דווקא משפחה? זאת אומרת שלא ראוי לעשות דבר כזה לקרוב משפחה, לגלות את ערוותו. למה? כי זה חלק ממך. לכאורה לא ראוי לגלות כל אישה. גם ערוות אשת איש לא... שם הטעם הוא אחר, תכף נראה. אבל הטעם פה הוא ערוות אביב גילה. ערוותך הנה. זה אדם שהוא קרוב משפחה שלך, אתה צריך לדאוג לו שהדבר שחשוב לו יכובד. לשמור את זה, אתה צריך לקנא לזה, כמו שמעון ולוי. החזונה יעשה את אחותינו? צריך לקנא לזה, אתה אח שלו, אתה קרוב משפחה שלו. ובמקום זה אתה עושה את הפעולה ההפוכה. אתה פוגע בדבר שיקר לו, שהוא חשוב לו. בין מצד כבודו, בין מצד רגש וכיוצא בזה, לא משנה. אתה קרוב משפחה, מצופה ממך לשמור ולקנא לזה ולא לעשות. ההפך זה, אלא לפגוע בכבודו ולנצל את זה לתאוותך. אז זה הטעם של כל עניינים של גילויי ערווה. כי יש הרבה, לא ביהודים, נכון, בעולם נכון, זה מוצא, כן. כן. בגורם לא יש בעיות. נכון, זה גורם בעיות בכל החיים. כן. הבעיות האלה של מה שנקרא אינססט בלועזית. של גילוי ערווה בתוך המשפחה זה דבר חמור ביותר, זה הנפגעים נפגעים ביותר מזה שעשה את זה אבא שלהם, במיוחד זה אבא או אח או מישהו.
שמי שאמור היה להיות מגן עליהם ו... כן, גם בדבר הזה כבר יש ארצות שמתירים לעשות דבר כזה. למשל, בשוודיה מותר לאח ואחות להתחתן. מה? בשוודיה? כי אין שם אנשים, אז מה? וואו, אבא אחות להתחתן? מותר, כן, יש... סליחה, פעם הרמה אמיתי. הרמב"ן אמר שהיה מצד מה שראוי, היינו חושבים שהכי טוב להתחתן אח ואחות, כי הם הכי קרובים, כן, אבל יש פה את העניין הזה ש... גם בעיה גנטית. טוב, זה עניין אחר. כל פנים, זה הטעם של עניינים של העריות, ושהטעם הזה הוא כתוב. עכשיו נראה טעם אחר. כתוב פה דברים כלליים בפרשה. בהתחלה כתוב, כמעשה ארץ מצרים, אשר שבתם בה לא תעשו, ומעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו, וחוקותיהם לא תלכו. אז נראה פה כמו טעם כללי, אל תעשו כמו שהם עושים, אל תלכו בדרכים שלהם. ומיד אחרי זה מביא את הרשימה הזאת של האיסורי ביאה. אז מזה יש להבין שככה הם היו רגילים לעשות, וכל מיני דברים כאלה. למשל, העניין של לתת מזרע לעביר למולך, זה היה מצוי בארץ כנען. לעומת זה עניינים של איסורי ביאה, של עם המשפחה, זה היה מצוי בארץ מצרים. נאמר שכשמשה, העם בוחר למשפחותיו, בפרשת בעלותך, בפשטות מדובר שם על זה שרצו בשר, כן? אבל חכמים פרשו, בוחר למשפחותיו, משום שאסר להם את העריות. בוכה על עסקי משפחות, שמשה אמר, אסור לבוא על קרובת משפחה. אולי אצלם היה מצוי שאדם אדם עם דודתו, אדם עם אחותו, במצרים לא היו מקפידים על זה, אחותו מאמו זה אסור לבן נוח. לא מדובר על אחותו מאביו, כן? אברהם אומר, אמנם אחותי בת אבי, איך לא בת אמי? שגם לבני נוח, זאת אומרת, ישראל במצרים לא העלו בדעתם לעבור על מצוות בני נוח. אבל כנראה המצרים באמת היו עוברים על זה. טוב, כל פנים, בכנען מה? מתוך זה שהוא אומר, כמעשה ארץ כנען, מצרים כמעשה ארץ כנען, אז אפשר להבין שהדברים האלה היו מקובלים אצלם. אז אפשר להביא פה טעם נוסף, מלבד מה שאמרנו, שרוצה להרחיק אותנו ממעשי הגויים. זאת אומרת, אנחנו צריכים להיות שונים מן הגויים. בתרבות שלנו צריכה להיות שונה מן הגויים. לא כל דבר שהגויים עושים, אנחנו נהיה שונים מהם. אם עושים דברים הגיוניים ומועילים, אין בעיה לעשות את זה כמו שהם עושים. יש כאן... אז חותבים לאותו, אבל זה אותו טעם. למה זה חמור? הם עושים את זה, אנחנו לא עושים כי זה לא הגיוני, כי זה נגד משהו. הרעיון של גילוי הרעיון למשל. זה לא... זה טעם שני, שזה משהו שנהוג אצל ההורים. אפשר לומר שזה... למה זה לא טוב? בגלל משהו אחר. רגע, בסדר. אני אומר, יש איזשהו עניין. שהרמב"ם אומר בהלכות עבודה זרה, כשם שהישראלי מובדל מהם במדעו ודעותיו, זאת אומרת במידות שלו וגם בידיעות והאמונות שלו, צריך גם להיות מובדל מהם במלבושו ובהנהגותיו, באופן כללי בתרבות. זאת אומרת, יש איזשהו עניין להיות שונה מן הגויים, להיות עם מצוין באופן מסוים. אבל יש כמה דברים... שוב, אני אומר שזה לא בכל דבר אנחנו צריכים להיות שונים מהם, באותם הדברים שהם הגיוניים והם מועילים, כן. אם הם התחילו ללבוש מכנסיים באיזשהו שלב, כן? בהתחלה הגברים ונשים לבשו שמלות. הגויים התחילו ללבוש מכנסיים. טוב, אז גם לנו מותר ללבוש מכנסיים. זה לא בעיה ללבוש מכנסיים. בגלל שהגויים לבשו מכנסיים, אז הגברים ילבשו מכנסיים. אז העניין זה כי הולך נגד... אבל אם הנשים לובשות מכנסיים, הם לובשות מכנסיים, הגויים. אצל הגויים זה התחיל, אז זה אנחנו לא נלך אחרי, כי זה לא צנוע. בסדר? אז זה הטעם הכללי של בחוקותיהם לא תלכו. לא צנוע, כי זה יש עניין. כי זה נגד הסבוע של התורה. אבל יש גם עניין של עבודה זרה, שהיו עושים כל מיני תועבות כאלה. למשל, מה
צעיר זקנה, לא תביא זרע למולך. בדברים, זה שתהיה עבודה זרה. בדברים שהם מתועבים אין צריך לומר. אני רק אומר שמוסיף מעבר לזה. לא, זה קשור לעבודה זרה. בדבר, לא, אני אומר שוב, גם באותם הדברים שהם לא עבודה זרה, או לא תועבות, צריך הישראלי להיות מובדל מהם. מובדל בדברים. למה התורה לא מוזכרת במשכב זכר ולא בנקבה? אז הם אומרים זה על מעשה מצרים. כן, בנקבה אין ביאה. בזכר יש ביאה. פה מדובר על איסורי ביאה. זה גם גורם להרס בית, זה גם גורם לבעיות, כמו שדיברנו על זה. לא, לא כמו זה. אמנם זה אסור מ... הרמב״ם מביא את זה בהלכות איסורי ביאה. הוא אומר כמו כמעשה ארץ מצרים. זה אמירה כללית, לא נאמר במפורש. העניין של לסביות. אבל זה לא, הנזק שלו לא גדול כמו הנזק של שאר הדברים. טוב. כיוצא בדבר הזה נאמר בסוף ה... בסוף פרשת קדושים. ולא תלכו בחוקו הדגוי אשר אני משלח מפניהם. אני קורא פרק כף, פסוק כף ג' כי את כל אלה עשו ועקוץ בם. ואמר לכם, אתם תירשו את אדמתם. ואני אתננה לכם לרשת אותה ארץ זבת חלב ודבש. אני השם אלוהיכם אשר הבדלתי אתכם מן העמים. אני מבדיל אתכם מן העמים. והבדלתם בין הבהמה הטהורה לטמאה, ובין העוף הטמא לטהור, זה מה שנאמר פרשת שמיני. זאת אומרת, העניין של ההבדלה, להיות שונים מן הגויים, באיזה שהם דברים. כמו שהבדלתי אתכם מן הגויים בענייני אכילה, אתם לא תאכלו כמוהם. בסדר, אז לאכול דג שאין לו קסקסים, זה לא דבר נורא, זה לא... זהו, אבל אתם תאכלו באופן אחר. תהיו מובדלים מן הגויים. אז זה טעם נוסף שעבר. טעם שלישי, שבאמת הדברים האלה שנזכרו, זה דברים שהם טומאות ותועבות. בואו נראה מה כתוב כאן, שוב, בפרשת החרימות, סוף פרק אתכם, נאמר כך. אחרי שהוא אמר את כל האיסורים, כולל גם בהמה וזכור, אמר כך. אל תטמאו בכל אלה, כי בכל אלה נטמאו הגויים אשר אני משלח מפניכם. ותטמא הארץ ויפקוד עוונה עליה, ותקיא הארץ את יושביה, ושמרתם אתם את חוקותיי ואת משפטיי, ולא תעשו מכל התועבות האלה, האזרח והגר הגר בתוככם. כי את כל התועבות האל עשו אנשי הארץ אשר לפניכם, ותטמא הארץ, ולא תקיא הארץ אתכם בתמאכם אותה כאשר קרא את הגוי אשר לפניכם. כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה ונחרטו הנפשות העושות מקרב עמם ושמרתם את משמרתי לבלתי עשות מחוקות התועבות אשר נעשו לפניכם ולא תטמאו בהם אני אדוני אלוהיכם. פה נראה אריכות דברים וזה נראה כאילו חוזר על עצמו, אבל בעצם מה שהוא אומר כאן, הוא אומר זה על כל הדברים. אל תטמאו בכל אלה, כל אלה זאת אומרת כל מה שנאמר לה, כולל גם את מה שנאמר לסורי הריות. זאת אומרת, בדברים האלה זה מעשים של טומאה ותועבה. מה זה המושגים האלה, טומאה ותועבה? למה הוא כך חוזר ומה מה, מה, מה זה הדברים האלה? אז זה נראה ככה שיש דברים שהם אסורים לעם בכללותו, וזה הדברים שהוא קורא להם טומאות, ובגלל הטומאות האלה הארץ מקיאה אותם, ויש דברים, זאת אומרת, זה דבר שהופך להיות תרבות של העם, איך זה משפיע? זה נקרא טומאה. והדבר השני, זה נקרא תועבות. התועבות נאמר לגבי מעשים של יחידים. מעשה התועבה, כמו למשל זכר, תועבה היא. אז זה עניין של התועבות. התועבות נאמרו לגבי יחידים, והטומאות נאמרו לגבי ציבור. אז פה מזהיר מפני שני הדברים האלה, כדי שמזהיר את העם מפני התמאות בדרכים האלה של הגויים, בתרבות של... תרבות של זימה, נקרא לזה. גם נאמר במקום אחר, אל תחלל את ביתך לזנותה, הוא מלא ארץ זימה. כן? זה מלא ארץ זימה. זאת אומרת, אני לא רוצה שהארץ הזאת תהיה מלאה זימה.
העניין של זימה זה דבר רע מאוד, זה תרבות קלוקלת. עכשיו פועלים במרץ, בכנסת, לאסור את העניין של בתי בושת, כן. והזדקקות לנשים כאלה, קבוצות. זה טוב, זה קצת מאוחר, אבל בסדר, גם טוב. אז זה דבר שהוא לכלל הציבור, שלא יהיה תרבות של זימה בארץ. הפריצות הזאת בארץ, זה מטמא את הארץ, והארץ מקיאה את יושביה. אתה שואל איך הארץ מקיאה את יושביה? זה לא שיש לארץ פה שהיא מקיאה את האנשים, אלא הכוונה פה, גלות. הדברים האלה גורמים בסופו של דבר שהעם לא יוכל להישאר על הארץ. לא, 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 צריך לפרש את זה. עכשיו, התואבה ותומה זה זימה, תרבות של... התואבה, לא, התואבה... לא, תואבה זה משהו, זה תומה. תומה זה תרבות של זימה. תומה זה תרבות, כן. זה נאמר לציבור. לעומת זה, התואבה, זה נאמר לגבי יחידים, ולגבי התואבה, העונש של התואבות הוא ונחרטו הנפשות העושות מקרב עמם. לכן נאמר שם קראת. קראת יש רק ליחידים, אין לציבור. טוב, זה מה שנאמר, זה טעם נוסף. להסביר את כל הדברים האלה אסורים, משום שהדברים האלה הם תומעות ותועבות, הדברים האלה הם גורמות לאיבוד של עם ושל יחידים. מה זה תועבה? מה הפילוש? תועבה זה דבר... משהו מגיע? מאוס לגמרי, כן, דבר שצריך להרחיב אותו לגמרי. שקץ תשקצנו ותעב תתעבנו כחרמו. זה דברים שיש להרחיק אותם לגמרי, דבר לא. עכשיו, פה נאמר תועבה לגבי משכב זכר. ולא צריך להתבייש להגיד את זה היום, בפה מלא התורה אומרת שזה תועבה, הדבר הזה אסור. אז מה נעשה, נהרוג את האנשים ההומוסקסואלים? לא אמרנו את זה, אמרנו שזה תועבה, התורה אומרת שזה תועבה, זה מותר על בית דין לעשות דין באנשים האלה, היום אין בית דין שיכול לעשות את זה. אבל זה דבר שהוא אסור לגמרי, ולא צריך להתבייש להגיד את זה. יש את המילה תועבה, מה? אם אומרים, אבל היום זה נחשב, זה בסדר, זה לא סטייה, זה לא מחלה. מה? הפוך, לא, מחלה. זה אסור, ואסור לעשות את זה, זה הכל. אנחנו לא נוכל להשלים מזה בשום פנים ואופן. אי אפשר לתת את זה שום הכשר, על ידי שום רב, וכל מי שקורא לעצמו רב, הוא אומר שהיום זה יהיה מותר, אז הוא גם תבן, גם מספור רב, וקרוב להיות ערב רב, הוא לא רב. זה לא רב. יש כאלה, דרך אגב, באמריקה, שמנסים להתיר. מילה תועבה זה סנוי? תועבה זה סנוי, כן, כמו שנאה, כן. לא מגיל או... שנאה והרחקה, כן, מאוס. אז זה טעם נוסף לדברים האלה. עכשיו יש פה טעם נוסף. עוד טעם אחד. פה נאמר, בתחילת הפרשה, קדושים תהיו כקדוש אני השם אלוהיכם. והתקדשתם והייתם קדושים. אני קורא בפרק כף לגבי האיסורים האלה, לפני שהוא מביא את העונשים, כתוב והתקדשתם והייתם קדושים כי אני השם אלוהיכם. ושמרתם את חוקותיי ועשיתם אותם, אני השם מקדישכם. אז זה והתקדשתם והייתם קדושים כי אני השם אלוהיכם. אחר כך הוא מביא את העונשים של העריות. זאת אומרת, מעבר למה שאמרנו, שלא להתאמה ולא לעשות כתועבות הגויים היחידים, הוא אומר כאן עכשיו להתקדש. להתקדש זה הפעולה ההפוכה מלהתאמה. אז להתקדש, זאת אומרת שיש פה עליית מדרגה. לא רק שלא תתאמה ולא תעשה כתועבותיהם, אלא תתקדש. תרסן את עצמך ותעלה למעלה מלעשות דברים כאלה. אז זה... זה כבר, זה טעם יותר גבוה, כן? זה מראה אותה מקומה נוספת. זה מה, הלכתם בדרכם? אז זה נאמר מה ש... זה נאמר גם בפרשת החרימות, וזה בפרשת קדושים, והתקדשתם והייתם קדושים, כמו שאמרנו. זאת אומרת, והייתם קדושים, הכוונה, על ידי שתתקדשו, אתם תהיו קדושים. כן, אבל כי קדוש אני, אז מה זה? כי הלכתם בדרכיו? בגלל שאני קדוש. לא, שים לב לכתוב. התקדשתם והייתם קדושים, אני קורא פסוק ז' בפרק כף. והתקדשתם והייתם קדושים, כי אני השם אלוהיכם. טוב? כן.
כי אני השם אלוהיכם. אז זאת אומרת, אני השם אלוהיכם, צריך להבין אותו כך. אני השם אלוהיכם שרואה אתכם, אביכם, שרוצה את טובתכם, אני אומר לכם, תרסנו את עצמכם ותימנעו מהדברים האלה כדי לא להיות שקועים במצב הנורא הזה. כיוצא בזה, אומר הרמב״ם במורה, בחלק השלישי, פרק מ"ט. איסור העריות, הרי העניין בכולם, כשהוא אומר כאן העריות, מתכוון לכל איסורי ביאה. העניין המכוון בכולם, למיעוט התשמיש ותיעובו ולהסתפק ממנו במועט שבמועט. איסור זכר ובהמה פשוט מאוד. אם הדבר הטבעי מתואב, לקחת ממנו אלא לצורך, כל שכן הדבר יוצא מדרך הטבע, הוא דרישת עצם הענה. ומלבד זה הוא אומר בענייני העריות, מכלל מטרות התורה, השלמת עזיבת התאוות והזלזול בהם וצמצומם עד כמה שאפשר. כי זהו המבטל את שלמות האדם הסופית. מבטל את שלמותו האחרונה, העליונה. והמזיק לו גם כן בשלמותו הראשונית. זאת אומרת, גם בעניינים פיזיים. זה מזיק, בבריאות. המפסיד רוב מצבי אנשי הערים והנהגת הבית. גם בעניינים חברתיים, מדיניים. זה מקלקל הרבה מאוד. כי על ידי זה יתרבו הדאגות והאיגונות, ויתרבו הקנאות והסנאות והמחלוקות על נישול מה שביד הזולת. זו מטרה גדולה ממטרות התורה הזאת. טוב, אז עוד הוא אומר, דבר נוסף, בעניין העריות, הוא אומר, כאשר זה בתוך המשפחה, זה המעשה הזה בין השורש והענף, זאת אומרת, האמא למשל והבן, זה חוצפה גדולה מאוד. זאת אומרת, צריך להיות בין הבן לאמא, צריך להיות יחס של יראה, דיסטנס גדול. פה הוא שוכב עם אמא שלו, זה ההפך הגמור. אז זה אותם, זה הדברים האלה. אז כל הדברים האלה זה העיקר שבהם, מה שכאן הרמב״ם אמר, וזה העניין של ההתקדשות, הריסון, שאדם יהיה מרוסן. אבל נראה שבדברים האלה נאמר, עוד דבר אחד, וזה מדרגה העליונה, זה להיות קדושים. קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוהיכם. קודם אמרנו והתקדישתם והייתם קדושים. פה הוא אומר קדושים. מה זה קדושים? אני קורא עוד פסוק אחד בפרק כ', פסוק ח', ושמרתם את חוקותיי ועשיתם אותם, אני השם מקדישכם. זאת אומרת, אחרי שאמרנו להיבדל מהדברים שלהם, ולעלות קומה ולרסן את עצמנו, אז יש עכשיו מדרגה יתרה. השם אומר, נותן לנו מערך של חוקים ומשפטים וחוקות, ועשרת הדיברות, וכל הדברים האלה, כל הציבורים של התורה, כל הדברים האלה נועדו להביא אותנו להיות במדרגה גבוהה עוד יותר, וזה להיות קדושים. לפני זה אמרנו והתקדישתם והייתם קדושים. זאת אומרת, כתוצאה מההתקדשות אתה תהיה קדוש, זה תוצאה. פה הוא אומר, קדושים תהיו, זה חיוב. איך תהיה קדוש? בעצם עשיית חוקות השם ומשפטיו וכל ציוויו, בזה אתה קדוש להשם. זה מה שהוא אומר בסוף פרשת קדושים, בזה הוא מסיים. והייתם לי קדושים כי קדוש אני השם. ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. זאת אומרת, עם ישראל, מלבד כל מה שאמרנו, הוא צריך להיות גם במדרגה גבוהה מאוד שהוא מיוחד להשם. אנחנו מייצגים את השם בעולם. הטעם הזה חתום ב-אני השם. זאת אומרת, לעומת הטעם הקודם שהיה חתום ב-אני השם אלוהיכם. שזאת אומרת, אני עושה את זה, אני אומר את זה לטובתכם. פה הטעם הוא, אנחנו צריכים להתקדש, אנחנו צריכים להיות קדושים בעשיית מצוות השם, כי אנחנו מייצגי השם בעולם. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגואל קדוש. ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי, זאת אומרת להיות מיוחדים, להיות מיוחדים במעלתנו כמייצגי השם בעולם. אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגואל קדוש. אז כי קדוש אני זה בגלל שאנחנו מייצגים אותו, זה לא בגלל שאנחנו הולכים בדרכיו? כן, זה... אינו. לא, זה לא אינו. גם, נכון, זה גם זה וגם זה. כי אנחנו מייצגים אותו בעיקר.